צופים יקרים, השעה היא 8 והנה החדשות. בתוכניתנו לחקור ונגלה את האומנות ברנסאנס. הרנסאנס פירושו לידה מחדש או תחייה. רעיון זה החל באיטליה, במאה ה-14, והוא נתפס כלידה מחדש של רומא העתיקה. באותה תקופה האומנות התפתחה מאוד. ציירים ואמנים רבים התעניינו ביצירות ריאליסטיות יותר ופחות סימבוליות. אמנים אלה רצו לתאר את המציאות כפי שהיא. לשם כך הם חיפשו חוקים שיאפשרו תיאור נכון של המציאות, וזאת הפרספקטיבה. ישנן מספר שיטות ליצירת תיאור נכון של המציאות. הראשונה היא חפיפה של גופים. השנייה זה גוף בקדמת התמונה גדול יותר, וכך הוא גם מפורט יותר, והצבע שלו ברור יותר. פרספקטיבה אווירית. בשל האוויר והעצמים, ככל שהם מתרחקים יותר מהצופה, ככה הם נראים מטושטשים יותר ופחות ברורים. הפרספקטיבה הקווית היא מבוססת על כך ששני קווים מקבילים שמתקרבים אחד אל השני. ככל שהם מתרחקים מהצופה, אז הם מתקרבים יותר אחד אל השני, עד שהם מתחברים בנקודה על קו האופק. נעבור לרעיון בלעדי עם אנדריאה דל ורוקו, מורהו של ליאונרדו דה וינצ'י. אביו של ליאונרדו, שהתפעל מכמה מעבודותיו של בנו, הראה לי את רישומיו של ליאונרדו בן ה-14, והבחנתי מיד בכישרונו, ולכן הסכמתי לקבלו בתור שוליה. אני זוכר כשליאו רק הגיע לסדנה שלי. לימדתי אותו איך לסטט אבנים, להתיך ערד, לסלול דרכים, לבצר ערים, אבל הכי חשוב, לצייר. כשרק התחלנו לצייר, ראיתי את הניצוץ בעיניו, ניצוץ שאין לרבים. התשוקה לאמנות. הוא היה תמיד מצוין, הוא בעל כישורי ציור מרהיבים. אנדריאה, נחזור אליך בהמשך. וכעת נעבור לכתבנו בשטח, שי פרידוולד, הלובר, פריז. שי, אתה איתנו, שי? כן, תודה לכם. עכשיו אתם יכולים לראות את הציור המפורסם של ליאונרדו דה וינצ'י, המונליזה. צד אחד של הגוף שלה מופנה צד אחד, צד אחר של הגוף שלה מופנה אלינו, שככה זה נראה כאילו התמונה אמיתית והאישה אמיתית. מאחוריה אתם יכולים לראות רקע של הרים, וככל שהמבט שלנו מסתכל עמוק יותר, ככה התמונה מטושטשת יותר, וככה הוא גורם להעצמה של התמונה, והיא נראית אנושית יותר ואמיתית יותר. התרחקתי קצת מהתמונה לפי כמות האנשים, כי כפי שאתם יכולים לראות ברקע, אז בואו נמשיך. מצד אחד התמונה היא היסטורית, יש לה פנים מלאות דרמה ויש לה פנים מלאות הבאה. הנקודה השנייה היא שלא משנה לאיזה זווית אתה מסתכל אליה, היא תמיד מסתכלת עליך. תמונה מכל מיני זוויות. הסתכלתי עליה מצד ימין וראיתי שהיא מסתכלת עליי. הסתכלתי עליה מאמצע וראיתי גם שהיא מסתכלת עליי. והסתכלתי עליה גם בצד שמאל וראיתי שהיא מסתכלת עליי. וזו הגדולה של הציור הזה, שלא משנה מאיפה אתה מסתכל עליו, היא תסתכל עליך. עוד אחת מיצירותיו המפורסמות של ליאונרדו דה וינצ'י, המדונה על הסלעים. המדונה היא בעצם מריה בתחתית. מתחתיה יושבים שני תינוקות, אחד יוחנן המטביל ואחד ישו, ומלאך המצביע על ישו. תינוקות מצוירים כמו בני אדם אמיתיים, יש להם כפלי שומן. אפשר לראות בתמונה שצבעי הפנים של הדמויות קצת מטושטשות, וזה גורם לדמויות להיראות אנושיות, אמיתיות יותר ורכות יותר. מאחוריה ניתן לראות סלעים גדולים וברורים, ומאחורי הסלעים בעומק כמעט ולא ניתן לראות, כי יש עליהם אטמוספירה אווירית, וכך זה נראה כאילו הן מתאימות לסביבה, וזה יוצר אווירת מסתורים. מחזיר את השידור אליכם, כתבכם בשטח, שי פרידוולד, הלובר, פריז. שי, בחזרה אליך אנדריאה. ליאונרדו היה מדען, מתמטיקאי, מהנדס, ממציא, אנטומיסט, צייר, פסל, אדריכל ומוזיקאי מצטיין. לפי דעתי, הוא אחד הציירים הדגולים. מהדורה לערב. תודה לכם והמשך ערב טוב.